שלום, שמי יקיר בן משה, אני כותב שירה ומשמש בתפקיד העורך הספרותי בבית ביאליק בתל אביב. פחדתי לקרוא את שיר העם המקסים שזכה ללחן נהדר את מיקי גבריאלוב, היא יושבה לחלון. היא יושבה לחלון וסורקה שערה, ועיניכם היא פרוצה ועיניי היא ורה. מר לי מר ליבי, היום עליי רע, אם רחלה איננה, אני אנה בא. פש לבריות והולכות הן רחיל, אך רחלה לי היא ואנוכי לרחל. בערב כי יצא אל משעול הקמה, ורחלה איני מי, איני מי הנשמה. שיבולים, גבולים, לרחלה שאו שלומי, וענו בי אם תאחר, ומתי במקומי.